כשאת במיטה שלי, אל תדברי על אריק, אל תדברי על אריק. אני והזה שלי לא אוהבים את אריק. אריק גורם לנו להתכווץ. אל תדברי על אריק, אל תדברי על אריק, אל תדברי על אריק, אל תדברי. רוצה לדבר על אריק, לך איתי עם אריק. אל תדברי על אריק, אל תדברי על אריק. מה הסיפור בכלל עם האריק הזה? תמיד את נזכרת בו כשאת אצלי. האם המשחק שלך דו-כיווני? האם בחדרו של אריק ליטטת בשמי? אל תדברי על אריק, רק אמרתי אריק, רק אמרתי אריק. נהייתי עייף, רוצה לדבר על אריק, לך איתי עם אריק. אל תדברי על אריק, לא עוד. האריק הזה ימשיכה, יש עליו. אם יש עליו חשבתי, מדוע את עליי? ואם את כבר עליי, מדוע הוא עלינו? מדוע הוא עולנו? מה עשינו רע? אל תדברי על אריק, אל תדברי על אריק, אל תדברי על אריק, אל תדברי. והיא רק אמרתי אריק, נהייתי קצת מאור אריק. אל תדברי על אריק, לא עוד. ועכשיו את האמת תגידי לי באמת, מי מזיין יותר טוב, אריק או אני? מה זאת אומרת כל אחד אחרת? דברי בציונים גברת, דברי במספרים. אל תעני לי אפילו, אל תעני לי אפילו, אל תעני לי אפילו, זה לא ענייני. והיא רק אמרתי אריק, נהייתי קצת מאור אריק. אל תדברי על אריק, לא עוד. ועכשיו אני קאובוי in the wild wild west, and I'm gonna shoot Eric. Yes, I'm gonna shoot Eric now. Bleed for me. אל תדברי על אריק, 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 אל תדברי על אריק. לא! שלום אריק. בן, חשבתי שהחלטת להישאר לעולם עם המפלצות האלה לפני שאתה אוהב אותם יותר מאשר אותי, בן. בילית יפה במסיבה שלהם, בן? מסיבה? רצית חיים משוגעים. לא. נשארתי כאן לבדי ואתה בילית. לא ביליתי ולא נהניתי. מה? אבל אריק, חכה רגע, אני לא... על מה אתה מדבר? רגע, אני לא מבין. מסיבה עם מפלצות? זה מערה מפחידה. אני בכלל לא הייתי רשבים של מפלצות. בסדר, אריק. אני שמח, בן. בן, אני שמח שחזרת הביתה. מה קרה לו? אל תדברי על אריק, אל תדברי על אריק, אל תדברי, אל תדברי על אריק, אל תדברי על אריק, אל תדברי על אריק, אל תדברי, אל תדברי על אריק, אל תדברי על אריק, אל תדברי על אריק.